שלום לכולם, כאן איתכם גלי בת חורין. אנחנו בטובקאסט, שמה שזה אומר שגם אני מדברת, אוקיי? כאילו בדרך כלל מתלוננים אחר כך, אז כן. וזה טובקאסט של גלי בת חורין, ונמצאים איתי שני אנשים מופלאים, את עידו שיפוני או שיפוני, שאנחנו אף פעם לא יודעים, אנחנו ננסה לברר עכשיו מהאולפן הפתוח של כנרת בראשי, ועם האדם המופלא במיוחד זה משה בדש היקר, שהוא גם דוקטור והיה הבעלים של פיקנטי. לפני שאנחנו מתחילים, אנחנו גם נזכיר לכם שב8.5 יש מפגש זום עם אליהו יוסיאן, וכל מי שמצטרף לנבחרת של ערוץ טוב יוכל לראיין אותו, לשאול אותו, לדבר איתו ולפגוש אותו בזום באופן אישי, וקצת פרסומות ונחזור. אנחנו מזמינים אתכם להצטרף ליחידה, להיות חלק מהשותפים שלנו, החברים שלנו, מועדון הצופים שלנו. להכיר אותנו באופן אישי, גם את הצוות שמול המצלמה, גם את הצוות שנמצא מאחורה, את אנשי התוכן שלנו, להגיע לכנסים, מפגשים, להשתתף בקורסים. כל הדברים האלה נגישים ופתוחים לכל מי שמצטרף ליחידה של ערוץ טוב. נבנה ביחד עתיד הרבה יותר טוב למדינת ישראל, ולכן זה מאוד חשוב שלא נשאר רק מאחורי המסכים, אנחנו כאן, אתם שם, להיכנס, להצטרף ליחידה, להצטרף למועדון הזה, זה מאוד מאוד חשוב. שלום לכולם, אנחנו נמצאים כאן עם עורך דין עידו שיפוני ועם דוקטור משה בדש, אני אשמח אם יראו אותו גם. אוקיי, שלום לכם, אנחנו נמצאים עכשיו בסיפור של ניגוד עניינים. עכשיו, מה שאנחנו נפתח עכשיו, אפשר גם לראות אותי, מה שאנחנו נפתח עכשיו זה סיפור שעקרונית כל העובדות, הכל פורסם, כולנו יודעים עליו, רק מי שרוצה לדעת את העובדות יודע, מי שלא רוצה במילא לא יודע שום דבר. מה שמיוחד כאן זה שהגיעה לידי הקלטה שסוגרת את כל הסיפור הזה, הופכת את השתלשלות העניינים הרגילה בתכלית של מה שאנחנו כבר יודעים, למשהו לדעתי הרבה יותר אפל, ואנחנו נכנסים עכשיו לסרט אימה. בואו נתחיל, השלב הראשון בסיפור שלנו זה עידו, אתה מסקר כבר כמה שנים את משפטי נתניהו דרך האולפן הפתוח הנפלא של כנרת בראשי, שצריך לתת לה פרס ישראל לתקשורת, נכון. כן, ולא להיכנס לבנק לאומי, זה שני דברים שאנחנו צריכים להגיד. ובנוסף, מה שקרה עכשיו זה סוף סוף תמה פרשת התביעה, זאת אומרת, כמה עדים היו? 150, בפועל העידו מעל 150 איש. כמה מהם נשארו עדי תביעה ולא הפכו על ידי הגנה? מעטים אם בכלל. בכל מקרה, פרשת התביעה היא לא נועדה להוכיח שום דבר חוץ מאשר שאין תיק. היא נועדה למשוך זמן כדי להחזיק את נתניהו בניגוד עניינים, אם אנחנו כבר מקשרים את זה לניגודי עניינים, מדומים שאין בינם ובין המציאות שום קשר, וזו הסיבה שהם מושכים את זה, של להחזיק אותו הנאשם, וזהו, אף עד לא אישר שום דבר מהדברים שנכתבו בכתב האישום. כתב האישום הזה הוא מופרך, הוא מומצא, הוא גם לא נועד להשיג הרשעה, הוא נועד להשיג התפטרות, וברגע שהתחיל המשפט הם בלחץ, וכיום, שוב, הם משכו, העד האחרון היה לנו תמיר פרדו. לא, זה ב3,000, לא? לא, תמיר פרדו ברנע היה בתיק 1000, והוא היה העד האחרון, שהוא בא, 3 חודשים חיכו לעדות שלו, ואמרו, אי אפשר לסיים את פרשת הזה, כל התיקים יקרסו. אם תמיר פרדו ברנע לא יעיד, ואז הוא בא, הוא אמר שהוא מכיר את מילצ'ן, שנתניהו מעולם לא דיבר איתו על מילצ'ן, ושהוא היה ראש המוסד ממתישהו עד מתישהו, ובזה נגמרה חקירתו הראשית ב1.5 דקות. בשביל זה חיכינו 3 חודשים. כן. אבל מה שיפה היה זה שהעורך דין של נתניהו, עמית חדד, כאילו שכחתי לרגע, זה לא שאני לא יודעת, כאילו תוך שנייה שבר את ראש המוסד לשעבר בחקירה נגדית הכי דבילית שיש, אתה עלית על המלכודת, הוא לא. ראית איזה מוקדם, כאילו, איזה מוקדם אני עליתי. כן, עכשיו אני רוצה, יש לנו המון דברים לדבר, ועידו ואני יכולים לרחל המון על משפטי האלפים, אבל יש לנו כאן גם את משה בדש, ואני רק רוצה להזכיר לענייננו עכשיו, להשתלשלות הסיפור הזה שאני רוצה לספר, זה שהעד הלפני האחרון,
לפני תמיר פרדו ברנע, היה עורך דין דוד שמרון, שהוא מאוד מאוד מקורב לנתניהו, והיה רגע אחד בחקירה הראשית ולא הנגדית, שעשה רושם כאילו סוף סוף הם הצליחו למצוא משהו. יש ניגוד עניינים בין אלוביץ' לנתניהו, שבעצם נתניהו, דוד שמרון יעץ לנתניהו שאין ניגוד עניינים, שנתניהו שיקר לו. כן, אוקיי? ששר תקשורת, הוא עשה לו את ההסכם, את החוות דעת שהוא לא בניגוד עניינים, ונתניהו כאילו לא חשף לו את הכל, הוא לא חשף לו את עומק הקשר. הידידות האמיצה שאין לה חליפה בכסף, איך זאת אמרה? כאילו זאת שאין לה אומר את שמה. הדס קליין, ודי אם זה כאילו מספיק, תתמקדו בעדי שקר אחרים, לא רק בהדס קליין, יש עוד. אוקיי, אז ככה, אז היה רגע אחד שגם התקשורת לדעתי פמפמה על זה שהוא נתניהו כשר התקשורת היה ביחסי ידידות אמיצה עם שאול אלוביץ' שבין היתר הוא הבעלים של בזק. עכשיו, זה שאת כל השוחד הם לא, אבל כאן אולי הם חשבו שהם יכולים לרגע להוציא לפחות מרמה והפרת אמונים. עכשיו, מה שמעניין זה עוד דבר בעניין של המשפטים האלה, ואני רוצה שתשימו לב עכשיו, הסיפור הזה הוא לא סתם, יש לו פרקים ויש לו עלילה, ועידו יספר לנו מה במשרד התקשורת היה כן משהו שדומה לניגוד עניינים בין היועצת המשפטית, דנה נויפלד, לבין בן זוגה, עורך דין דוד תדמור. תזכרו את השם, אוקיי? דוד תדמור, אני בניתי כאן סיפור. אגב, את יודעת שגם גלי בהרב מיארה הייתה יועצת למשרדו של דוד תדמור, לפני שהיא מונתה היא פרשה מהפרקליטות, הייתה באיזה 6,000 תפקידים ציבוריים, שהוועדה למינוי בכירים, לאיתור בכירים, כל מיני דברים, ובאותו זמן היא הייתה יועצת למשרדו של עורך דין דוד תדמור, אפשר גם על זה לשאול, למה טיסנקרופ צריכים סוכן וכל זה, ולמה עורך דין תדמור צריך יועץ? אם אנחנו ניכנס, הרי זה לא נפוטיזם, זה גילוי עריות, אנחנו לא יכולים להיכנס לכל זה. אז בואו נתמקד בדבר הזה. הייתה יועצת משפטית במשרד התקשורת, בדיוק בתקופה הרלוונטית לתיקי 4000. שהייתה נורא מוטרדת מניגודי עניינים של פילבר. נכון, וזה עיקר המומחיות שלה. למה? כי היא, בן הזוג שלה, הוא היה מבעלי המניות בחברה שהיא מתחרה עם בזק באותו זמן על הסיבים האופטיים, אבל את זה אף אחד לא יודע. אבל זה בסופו של דבר, אני רק רוצה להגיד לך שבסופו של דבר, אחרי הרבה זמן, מי שכפה עליה הסכם ניגוד עניינים, היה אבי וייס שלנו, שכפה עליה לחתום על הסכם עניינים עם זה, אז היא עברה למשרד הבריאות. נכון. כי המשרד של דוד תדמור, לא עוסק בכלל בחברות פארמה, אז עכשיו היא יועצת משפטית. דרך אגב, דנה נויפלד הודתה בבית המשפט, מיד אמרה, אל תשאלו אותי שאלות ברגולציה של התקשורת, אני לא מבינה בזה שום דבר. נכון, אני מבינה רק בניגודי עניינים. היא מבינה רק בניגודי עניינים, וזה העניין. עכשיו אנחנו מגיעים למשה בדש. שלום לך, משה. שלום. אתה היית בעלים, אתה הקמת את תשלובת פיקנטי, שעסקה ביבוא מזון, פתחת גם מפעל למזון, פתחת חנויות, ובעצם הוזלת באופן ניכר מאוד את יוקר המחיה, כי אנשים יוכלו לקנות בפיקנטי מזון שווה לכל נפש, מוכן היטב, אתה גם עשית בעצם, מפעל הנקניקיות שלך היה המפעל היחיד בישראל שהוא שקוף, כדי שיראו שאתה מוכר פסטרמה ב9 שקלים במקום ב50 שקל, זה לא מחתולים. ובסופו של דבר, כאילו, מההתחלה, קרטל המזון, שכלל בערך 28 חברות, ואוסם פחות או יותר בראשם, ודווקא החלטת לדחוף אצבע לעיניים של אוסם, בזה שהצעת לציבור, מוצר חטיף דומה למוצר הדגל של אוסם, במבה, ואז נפתחה מלחמת עולם. אתה יכול לספר לנו בקצרה מה עוללו לך? כך, קודם כל החברות מרגישות כאילו הם בעלי השוק. שוק המזון אז וגם היום הוא דומה לשוק הסמים. יש סוחרי סמים באזורים מסוימים, אין הבדל גם בטיב האנשים.
אלה אולי יותר מעונבים מאשר סוחרי הסמים. ומחולק השוק, זה ישלוט במקרונים. פעם היה סכסוך גדול בין עילית לבין אוסם, בענייני המקרונים, פסטו. לאחר מכן הם הבינו שעדיף לא לריב. זה מלחמת כל אחד האטריות. לוקח, בדיוק. אני נכנסתי לא רק לבמבה, הבמבה זה היה שלב שני, שלב ראשון זה היה עוגות הבית. לבמבה, ובאותה עת עמלנו, מכרנו מוצרים של כל החברות. עמלנו על מה מנוע הרווח הגדול של כל חברה וחברה. לדוגמה, שלוקחים את אוסם הגדולה באותה עת, בגודל שהיא הייתה, הדבר שהכניס הכי הרבה כסף לאוסם, זה הבמבה. 16% מהמחירות, 32% מהרווח. לאחר מכן עוד 3-4 פריטים, אני מדבר כמובן על שנת 97, וזה אוסם. אם לוקחים להם את הבמבה, הם נכנסים לבעיה. פגענו להם בעוגות הבית, פגענו להם בבמבה, בחברה פילחו את כל השוק, והיינו אמורים לפגוע במנועי צמיחה ומנועי רווח גדולים של כל מיני חברות, התאחדו כולם ביחד. היה איחוד בין קוקה קולה, לבין תנובה, לבין אוסם, לבין כולם. לעצור את האספקה ולפעול בצורה מאורגנת נגד פיקנטי ולהוביל לסגירה. הדבר הזה נמשך בערך חודשיים. אני משלם להם והם לא מורידים סחורה. משלם והם לא מורידים סחורה. מגיש כמובן תלונות לכל גורם במשק. מהממונה על ההגבלים שזה דוד תדמור, שלא עשה עוד כלום. פעם דוד עוד פעם תדמור. דוד תדמור. מה יהיה? עוד פעם אלי... דוד תדמור. כמעט אמרנו עוד פעם אלי זוהר, אבל... רגע, הוא לא- אלי זוהר הוא עוד לא לא הגענו. הוא לא הגיב ולא עשה כלום. בנסיבות האלה פניתי לבית משפט בצעד מוזר, אני ביקשתי את הפירוק של החברות. הייתה חברת האם שייצרה את כל מוצרי המזון, והיו חברות ששיווקו. הכוונה הייתה נורא פשוטה, שבוצע, לשון החוק זה העדפות מרמה. העדפנו את אוסם, העדפנו את קולה, העדפנו את כל החברות, ופגענו בחברת פיקנטי. אז נכון, אני הייתי הבעלים, הייתי המנכ"ל, ואני נתתי את ההנחיה, אבל נתתי אותם בתוך הונאה שלהם. פועל יוצא של הבקשה, היו צריכים לפתוח את הספרים, לבדוק 3 חודשים אחורנית, כמה כל חברה שיפרה את מצבה. לוקחים את הכסף ומחלקים אותו מחדש. זה היה אמור להכניס לפיקנטי תעשיות מזון, היא החברה היצרנית, שהיא קיימת עד היום על הנייר, היא לא פורקה ולא הצליחו לפרק אותה. היה מכניס סכומים גדולים מאוד, עשרות מיליונים. על חשבון בעצם החברות המזון האחרות. הם היו צריכות להחזיר. זאת אומרת, חברת השיווק קיבלה הנחיה, תעבירו לאוסם, אל תעבירו לחברת האם. וכך היה, תעבירו לקולה ולא לחברת האם, עד שהם קרסו, כי לא הורידו סחורה. כל אחת אמרה, תן לי עוד יום, תן לי עוד יומיים, תקדים לי צ'ק. אחד הדברים המוזרים בשוק, שכל הזמן הקדמנו צ'קים. לאנשים, צ'ק שניתן נגיד לעוד חודש, פתאום הוא הוקדם למזומן. לא הייתה ברירה. אבל לא הורידו ונהגו בהונאה ובתחבולה. ויש את זה מה ברעיון. שקרה, אני רק כאילו מחדדת את זה, מה שקרה קודם כל, התקשורת התנפלה עליך ובין היתר הפיצה שמועה לא נכונה שהצ'קים של פיקנטי חוזרים, ומצד שני הספקים שהם חלק מקרטל המזון, שהיו צריכים להעביר לך סחורה לחנויות, הם גם לקחו ממך עוד ועוד ערבויות וגם בסוף לא סיפקו את הסחורה. בדיוק. היה איזה קטע שבו נאמר, חבר'ה, אתם רוצים ערבות אישית? אין בעיה לסחורה מהיום ואילך. לדוגמה, חברת סאנו, זה היה הסיכום איתם. הם לקחו כסף, אבל לא הורידו בכלל סחורה. לאחר מכן הציגו את הערובה, שזו הונאה. אם הדבר הזה היה קורה בארצות הברית, הבעלים של סאנו היו מקיאים את כל הרכוש שלהם. אבל מכיוון שזה קרה במדינת ישראל, וכאן מדובר בשופטת שאתם אומרים ניגודי עניינים, שם זה עוד יותר חמור.
היא הייתה פוסקת ובעלה היה מקבל תמורה. האם יש היגיון ששופט ידון בתיק שבן זוגו דירקטור או מקבל טובת הנאה? לא הגיוני. ככה היא עשתה עם בנק הבינלאומי, ככה היא עשתה עם שיכון ובינוי, ככה היא עשתה עם נטוויז'ן, עם סדרה של חברות, והכל מעוגן בעצם במסמכים. יכול להיות שבעצם בעלה, שמו אותו דירקטור בכל החברות האלה בגלל הקשר הזה. בוא נאמר ככה, זה קודם כל ברור, חד משמעית, זה שוחד במלוא מובן המילה, נתון לשוחד. והדברים האלה היו מסוכמים. בעלה היה אוברבוטל, ופתאום קורה נס, האיש הכי מבוקש בגיל 78, אוסם, שכרו את שירותיו. אנחנו מדברים כרגע על השופטת ורדה אלשיך, תזכרו את השם ורדה אלשיך, כי הוא יחזור, שבעלה יוסף אלשיך, אפילו בגלובס, והיה כתוב על זה בהרבה מאוד עיתונים, שבאופן מוזר הבן אדם הזה הוא דירקטור באיזה 20-30 חברות, כולל אוסם, ואשתו היא השופטת ורדה אלשיך שמטפלת בעניינים כלכליים. עכשיו אנחנו נעצור רגע, כי עוד לא הגענו לוורדה אלשיך. זאת אומרת, אתם תזכרו את ורדה אלשיך, אנחנו נחזור אליה, ואז אני רוצה לפנות עכשיו אל עידו, ולשאול אותו אם אתה יודע איך צדים דובים בקופסת גפרורים ברוסיה הסובייטית. לא, את הקופסת גפרורים זה ממך שמעתי. אני מכיר את זה עם השפן והשועל, אבל... מה השפן והשועל? אותו דבר, כאילו, תופסים שפן, ואומרים, תגיד שאתה שועל, תגיד שאתה שועל, עד שזה, כאילו, אתה יודעת, שמים לו שמיכה עם פרושים, מרעיבים אותו, לא נותנים לו לישון, מטרטרים אותו בתוך הזה, אומרים לו שיקחו לו את כל הרכוש, ושהמשפחה שלו ייפול עליה צונאמי, עד שבסוף, כאילו, הוא אומר, אוקיי, אני שועל, אני שועל. זה את הבת שלו, זה את הבת שלו, כן, ומה יעשו לבת שלו? זה בסוף, זה כדי בסוף שהוא יחתום שהוא שועל, אז את הבת שלו, וזהו. חדי האוזן זיהו פה כנראה את השיטה הכמעט העיקרית של המשטרה במשפטי האלפים. השיטה של החקירה שלהם, הם לא כל כך טרחו לאסוף ראיות, לקרוא קבלות, לעשות איכונים, ואם הם עשו איכונים, אז האיכונים יצאו לו להם טוב, אז הם הבינו שהאיכונים משקרים. והשיטה העיקרית הייתה לתפוס איזשהו מקורב של נתניהו, ואני אלך לדוב ולנמלה. לקחו נמלה, שזה מקורב של נתניהו, איימו עליו שהוא יענש על פשעים שהוא לא באמת עשה, ואז הציעו לו לצאת מזה על ידי הפיכת עד מדינה, להעיד כנגד נתניהו על פשעים שנתניהו לא עשה. וככה צדים נמלה, מכניסים אותה לקופסת גפרורים, ומענים אותה לטעון שהיא דוב. עכשיו עולה עניין של אלי זוהר. אז אני עכשיו פונה, קודם כל אני מפסיקה כאן, אני פונה אל משה בדש, שיספר לנו את הסיפור על פרשת ורדה אלשיך ואלי זוהר. מה שגילינו למעשה בתחילת המשפט, יומיים אחרי שהגשתי את בקשת הפירוק, שמתרחשים דברים מוזרים בתיק. פירטנו אותם בבקשה מפורטת. אחד הדברים שאלי זוהר, שהוא חבר קרוב שלה, הוא דירקטור באוסם, הוא ועוד שותף במשרד עורך דין גבי אייק. והם גם ייצגו את נסטלה עם כל המשא ומתן וכולי לכניסה לאוסם. זו הייתה סיבה שתמשוך את ידיה. הגשנו בקשה, היא התרחקה מאלי זוהר, או אליהו, היא הפכה את האלי הידיד לאליהו. אני חושב שאם נגיד אליהו זוהר, אף אחד לא יודע מי הוא בציבור. זאת אומרת שאתה הגשת בעצם בקשת פסלות, בגלל שהיא חברה טובה של אליהו זוהר, ושהיה אז מנהל באוסם. באוסם, וכל הוויכוח שהיה, וכל המלחמה, וכל המסמכים, וכל מה שהגשנו, זה הוויכוחים עם אוסם. הגברת הנכבדה לא פסלה את עצמה, הוגש ערעור, אחרי זה עוד פעם הצטברו עוד דברים, הוגשו ערעורים לאיש החכם מכל, בעיני עצמו, פרופסור אהרון ברק, האיש שדפק ופגע בביטחון התזונתי של כל
תושבי מדינת ישראל. מה שהוא עשה אלה דברים יותר מחמורים ואפשר לבדוק אותם. פרופסור ברק החליט בהחלטה מהמוח הקודח שלו, שבאמת היא חברה של אלי זוהר, חבר של הבעל. ובצורה הזו הוא הרחיק אותה והוציא אותה, וזה היה, אני חושב, 4 בקשות פסלות, שכולם נדחו על ידי פרופסור אהרון ברק. אהרון ברק ידיו במעל בעניין החיסול, הדברים האלה היו ידועים לו, שהיא קרובה שלו. בקשה אחת לאחר שהוא דחה את הבקשה, מונתה גבריאלה שלו למנהלת באוסם, שהיא חברה טובה של אהרון ברק. אולי הכל זה צירופי מקרים. לגמרי. אולי לא. פרופסור גבריאלה שלו, אם נסתכל בקורות החיים שלה, זה מזמן לא בדקתי, היא השמיטה את הכהונה שלה שהייתה באוסם. יש את כל המקומות שהיא כיהנה כדירקטורית. היא עצמה הבינה שזה כנראה... לפחות היא הבינה, לפחות הייתה בושה כאן. אם לא, למה היא הורידה? בכל זאת, הייתה דירקטורית בחברה גדולה, קיבלה לא מעט כסף. אני אגיד לך למה היא הורידה, כי יש אחד, משה בדש, אתה כזה נודניק, אתה ממש מציק, אתה מטריד את מערכת המשפט עם בקשות פסלות ועם כל מיני עובדות, וזה פלא שאהרון ברק לא שלח אותך לכלא על זה שאתה מטריד אותו. תכף נגיד מה אהרון ברק אומר על מצב כזה כשזה לא מסתדר לו. תכף אנחנו נראה מה הוא אומר. אהרון ברק הכל מסתדר לו, הוא יכול במצח נחושה לשקר, אבל מכיוון שהוא יושב בעליון, מה שהוא אומר בעליון זה מי יערער. הוא עד כדי כך בז האינטליגנציה של האנשים, שהוא אומר דבר והיפוכו. הוא מכניס את הסבירות, הוא מכניס את המקרה המיוחד, הנסיבות המיוחדות, הרי זה בלוף. העם יודע שזה בלוף. עובדה היא, כמה אנשים נותנים אמון בשופטים. המספרים הולכים וקטנים ממשהו פחות מ-22%. זה היה לפני 10 שנים בסקר שפורסם בעיתון הארץ. כמה היום, אני לא יודע אם ישנו אדם שמאמין לשופטים. קשה להאמין. יותר ויותר אנשים נכוו על ידי מערכת המשפט. הם ראו את העיוותים, את החוסר מקצועיות. כל שופט שמגיע, התנאים הכספיים שלהם השתפרו, קיבלו עוזרים משפטיים, מה הם לא קיבלו? וזה הסקטור הכי לא יעיל במדינה. ומה שצריך עוד להוסיף כאן, וזה גם לענייננו, זה שגם אלה שלא נפגשו בבית המשפט ונפגעו משם ישירות, כמוך, שפשוט עברת לינץ' מאורגן, זה קודם כל אזרחי המדינה שהפסידו את התחרות ברשת המזון, ועכשיו הקרטלים שולטים והם עושים מה שהם רוצים. ואני רוצה לחזור רגע לניגוד העניינים הלכאורה של היועצת המשפטית של משרד התקשורת ובן זוגה, שמתגלה לא רק שנתניהו, כאילו, בתור שר התקשורת, לא היטיב עם החברות האמיצה שלו, שאול אלוביץ', שהוא בעלים של בזק, אלא עובדי המשרד שם, המנכ"ל וגם הייעוץ המקצועי, פשוט התעלל בבזק שלא כצורך במשך... בניגוד לחוק. בניגוד לחוק, למהלך חודשים ארוכים עכשיו, ותוך כדי זה תרפד הסכם שהיה עם בזק לפריסה, שהיא תפרוס על חשבונה סיבים אופטיים בארץ. שגרם לעיכוב של 5 שנים בפריסת הסיבים בארץ, שזה יכול היה לקרות שנים קודם לכן. וגם שילמנו עליו, וגם שלח אותנו ממש לעולם השלישי. זה כמו הצוללות, אותו דבר. שבסוף קנו באיחור במיליארד ומשהו יורו יותר. כל הזמן אותו דבר. פשוט כשהם לא מרוויחים, אז הם ישבשו את זה. הם ניסו להרוויח, זה לא הצליחו, זה מעניין. נוסיף על הניגוד עניינים, אני חושב שזה היה באוניברסיטת חיפה, על תאגידים. הופיעה שופטת בית המשפט העליון, בשם יעל וילנר, עילוי בתחומה. היא מבינה שהם כבית המשפט, כי היא בעצם הגיעה כשופטת עליונה, צריכים לסייע לקרטלים, המונופולים היא אמרה, לא קרטלים, ולהגן עליהם. מפניך? זה יכול להגן. מהאזרח? ככה, כן, להגן על המונופולים.
זה יכול להסביר את התפיסה של בית המשפט העליון. חברת פיקנטי הגישה תביעה על 1 מיליארד שקלים. 11 שנים פלוס היא התמודדה אם היא יכולה לשלם 24 מיליון שקלים לאוצר המדינה, שזה גם ספסרות, או לא, על מנת לברר את המשפט שהוא נוגע לכל בן אדם. הייתה שופטת, רשמת, דחתה את התביעה כי לא שולמה אגרה. אבל היה עוד שבועיים להגיש בקשה ולפעול במסגרת הזמנים. הם דנו בתביעה שלך שהיית צריך לשלם 24 מיליון כדי שהם ידונו בזה. כן, אגרה היא עולה 24 מיליון. אגב, סך הכל ה-2.5% היה 24 מיליון. בארצות הברית תביעה כזו עם חבר מושבעים עולה $1,800. המקום הכי יקר זה $3,000. אתה משווה מושבעים, שזה סתם כל מיני פשוטי העם, לבין שישבו שם העליונים והנישאים מעם והתעסקו בשטויות שלך? עם אתה, עם התלונות שלך, עם הקרטל שלך, עם כל הבעיות שלך, עם השופטות שיש נמצאות בניגוד עניינים, כל הדברים, עם הבעיות שלך והצרות שלך, שהם צריכים עוד לשמוע אותך, ואתה עוד לא רוצה לשלם להם 24 מיליון דולר. דרך אגב, הם ניסו להוריד לך את השעון מהיד, לדעתי, נכון? הוא רוצה לפגוע במונופולים. היה שעון, כן, הוא רוצה לפגוע במונופולים. אני אעביר. זה סוג של חוצפה, של שוחד, או עיוות דעת של שופטים שלא עברו שום מבחן, לא השכלתי, יש להם ברובם תואר ראשון, אין להם מעבר לזה, חלק הגדול, אין להם הבנה כלכלית, איך אדם שלמד עריכת דין, תום הפך להיות מומחה לכלכלה. איזה שטויות אתה מדבר? הרי לכל אחד מהם יש איזה 20 דירות, איך הם לא מבינים בכלכלה? האמת, כן, פה הם מבינים, ולכן הם דחו גם את החוק של המס על דירה שלישית. מה יותר צודק במס על דירה שלישית? מה יותר צודק? שאדם רוצה יעביר לבן שלו, לבת שלו. הוא לא צריך להחזיק כל כך הרבה דירות. וגם לשלם בסוף 10% מס על הדירה, על ההכנסות. כי אחרים משלמים מס מלא, הם עובדים בעוד עבודה. טוב, השופטת הזו, הוגשה לה הבקשה הזו, עם פירוט בכל העולם, מה כל אחד הגיע וכמה עולה, ואמר אם זה בית משפט ישראלי, רוצים את הסכום הזה, עדיף לא להיכנס לזה. כתבה, אדוני, אני כבר מחקתי את התביעה, אבל איך את מחקת אם היה לי עוד שבועיים? על זה הגעתי לבית המשפט העליון. אתה לא מבין מה שפרופסור טליה איינהורן כל הזמן מזכירה במשפטי נתניהו, אתה חושב שהזמן ליניארי. זאת אומרת שאם נותרו לך עוד שבועיים קדימה, אבל בבית המשפט זה לא ככה. זאת אומרת, יש דברים שמקדימים, זה כמו אנחנו חיים הרי בשיטה של אהרון ברק. יש לו שבועיים לפגוע במונופולים, הוא רוצה לפגוע, את מבינה? עוד שבועיים, אתה תופס את זה קדימה, אבל היא הייתה יכולה לתפוס את זה אחורה, זאת אומרת, עברת כבר בשבועיים, בגלל שזה כמו עם המלכה הלבנה, אצל לואיס קרול. בפולין פעם הטילו עוצר, ואמרו, מי שאחרי 5 בערב, כאילו, נמצא ברחוב, יורים בו, דינו מוות. ואז 2 חיילים רואים מישהו רץ, 5 ל-5, רץ, אחד מהם רואה אותו, יורה בו, הורג אותו. הוא אומר, אבל יש לו עוד 5 דקות, הוא אומר, הוא גר רחוק, אני מכיר אותו. הנה, זה בדיוק מה שהגיע בבית המשפט העליון. מגיע לבית המשפט העליון, באים כ-28 עורכי דין, הכל שם נהיה שחור, כי כל אחד הביא עוד מתמחה, סוחף תיקים. אני הגעתי עם דף נייר, הערעור היה פשוט. מגיע לי לפי החשבון עוד 14 יום, אני מבקש את ה-14 יום, בזכותי לחזור לבית המשפט ולהמשיך. המשחק של המילים, ישבה בראש ההרכב הנשיאה עם ניגודי העניינים שלה, מרים נאור, שהלכה לעולמה, דנציגר ופרוקצ'ה, זו שהיום צועקת ומייללת על כל מיני דברים. שואלים אותי, אתה תשלם את כל האגרה? אמרתי, יש לכם ערובה של 20,000 שקל. בכל מקרה התביעה הזו תתברר, אם אני לא אקבל, אז הכי הרבה בבית משפט שלום. כותבת הגברת נאור והשניים הנוספים חותמים, אכן השופטת מחקה את התביעה וזה לא תקין לפני הזמן, אבל
הגיע הזמן להפסיק לטרטר אותם, וחייבו את פיקנטי ב7,000 שקלים לכל אחד מ-28 חברות. זה מוחות מיוחדים שיכולים להבין מה צריך לעשות. כשאתה ניסית לתבוע את 28 חברות של המונופול, הם קבעו לך אגרה של 24 מיליון רק בשביל לקבל צדק. הם, עד שהספקת, בשביל לברר. לפני שהיה תום הזה, אז הם ביטלו את זה, ואז היית צריך לשלם גם הוצאות משפט לכל אחת מחברות הקרטל, כדי לפצות אותם לזה שאתה נודניק. יפה. עכשיו, לא רק זאת, אלא מאותו רגע שהם פסקו, הם למעשה חרבשו את התביעה, כי הם אמרו מספיק להטריד אותם. איזה בית משפט עכשיו בכלל ידון גם אם משלמים את האגרה פעמיים. זה מה שהיה בית המשפט העליון, ניתן לבדוק את המועדים האלה, הוא הגורם שדפק את אזרחי מדינת ישראל ביוקר המחיה המטורף. יכולים לראות את הגרף, מתי שהיה הבלגן עם פיקנטי, ולאחר מכן מתי שניתנה החלטת בית המשפט העליון. ואז הגרף התחיל לקפוץ, היום אפשר לעלות לכל מחיר שרוצים. אוקיי, אני רוצה להחזיר עכשיו, בגלל שאנחנו מתפזרים, ולנו יש סיפור, יש כאן עלילה, יש כאן סרט, אוקיי? אני רוצה להחזיר לסוגיית דוב הנמלים. איך צדים עדי מדינה במשפט נתניהו? אתה רוצה לספר לנו קצת את הייצוג המופלא שכל אחד מקבל, ואיך הם הגיעו לייצוג המופלא הזה? אז קודם כל יש את עורכי דין הבית בתיקי האלפים, שזה כשאתה יש לך עורך דין שצריך להחליף אותו. מה זה עורך דין שצריך להחליף אותו? עורך דין שאומר שאין לך מה לפחד פה, אין לך ממה לחשוש, והניסיון להפוך אותך לעד מדינה הוא סתם, הפחדות והכל. לא עשית שום דבר רע, ואל תיכנס לקופסה גם אם אתם נמלה. בדיוק, ואז כאילו זה עורך דין שמפריע לחקר האמת, וצריך להזיז אותו, ואז מתחילים להפעיל כל מיני לחצים, ראינו את זה על אלוביץ' עם ז'ק חן, שזה לא הצליח, ראינו את זה עם ניר חפץ, עם העורך דין שלו ירון קוסטליץ, מוחלף באלי זוהר. אלי זוהר, שזה גם בתיק 3000 עם מיקי גנור, גם הוא מחליף את נתי שמחוני ומגיע אלי זוהר. והאמת שהיחיד שסיפר איך הוא הגיע לאלי זוהר זה מיקי גנור, שהוא אומר שלקחו אותו איזה יום למשטרת אריאל, הוא לא יודע למה והכל, ושם איזה בלש נתן לו רשימה עם שמות של עורכי דין, הוא התקשר והיחיד שענה היה אלי זוהר. במקרה? ממש פוקס, אין מקרה הכל משהו. הוא מתחנן לפרנסה, הוא יושב על הטלפון ככה, כאילו שמישהו יתקשר עכשיו, ישר הוא יענה. במקרה, הוא היה תורן, הוא היה באמת, היה על הטלפון. וגם ניר חפץ ככה, וגם ארי ארו, שהיה לו עורך דין שממש, אני אומר את זה בגלוי, זאת אומרת, זה נחשף, שיתף פעולה עם הפרקליטות, עם פרקליט המדינה. זה שאין לומר את שמו רועי בלכר. זה שאין לומר את שמו רועי בלכר, ולא סתם, צריך להדגיש, באמת אין לומר את שמו רועי בלכר. אז אל תגידו את שמו, רועי בלכר. ורועי בלכר הוא זה שמשדך להם את ההקלטות מהטלפון של ארי ארו, הוא זה שהם קוראים לו להתייעץ, מביאים את ארי ארו שאסור להם לעצור אותו, אסור היה להם לעכב אותו, הם מחזיקים אותו מעוכב 16 שעות, אחרי טיסה של 16 שעות, מרצונו הטוב והחופשי בלב, ורואים שהוא לא כל כך מבין שהוא צריך להיות עד מדינה, אז אומרים, אתה יודע מה, למרות שאתה לא עצור, אנחנו ניתן לך את הזכות להתייעץ עם עורך דין, העורך דין שלו כבר בדרך, הם קוראים לו לעורך דין שאין לומר את שמו רועי בלכר. שלו? זה שנמצא פתאום. כאילו, תמיד היה עורך דין שלו? לא, מאז שהיה צריך הוא עורך דין שלו. הוא גם היה עורך דין של הקודמת, של פרח לרנר. שכל מי שהיה קרוב לנתניהו באותה תקופה, אתה מבין? ואז הוא מגיע, וכשהוא חוזר מההתייעצות עם העורך דין, אז שואל אותו החוקר, זהו, הוא הרגיע אותך, הוא הנחה אותך, העורך דין שלך, שצריך להפוך לעד מדינה, אתה צריך לתת לנו ככה וככה, וזה פשוט מטורף. אז אותו עורך דין, שאין לומר את שמו רועי בלכר, הוא היה אז ממשרדו של אלי זוהר, עוד פעם אלי זוהר, ותכף אנחנו נשמע על אלי זוהר. עכשיו, שני דברים, א', מה שעלה במשפט הזוטה של 3000, מיקי גנור עולה שם שהשתמע מזה, אולי לא הבנתי נכון, שעורך דין אלי זוהר, זיכרונו לברכה, יש לומר, עורך דין אלי זוהר, הלך לשכנע את מרשו שהוא יהיה עד מדינה על ידי זה שהוא יפליל את עצמו במשהו שהוא באמת לא עשה. אם הבנתי נכון, עורך דין אלי זוהר
זיכרונו לברכה, חזר בחזרה לחוקרים ואמר לה, מרשי לא משתכנע, תלחצו עליו עוד קצת? זה היה אחרי משא ומתן, ואז הם מגיעים אחרי הדרישות של ליאת בן ארי, שאגב, אתה יודעת, שנחשף. התחלת להגיד את השם שלה, כן. לא, שנחשף, זהו, כאילו, אמו של הבן של ליאת בן ארי, זו ליאת בן ארי. זאת הייתה חשיפה, אחת החשיפות המדהימות. חד וחלק, כל המדינה הייתה בטלטלה. זה, משה, אתה לא מבין, זה ז'רגון שלם של האולפן הפתוח, שמי שלא צופה בו, מי שכן צופה בו, זה קלט. מי שלא צופה בו לא יבין, אין מה לעשות. על הבן. אתה לעולם לא תדע מי זאת האמא של הבן של ליאת בן ארי. לא תדע. אוקיי, אז הם שם מנהלים משא ומתן, ואז באיזשהו שלב, וצריך לומר, אלי זוהר אומר לליאת בן ארי, הוא אומר לה, אנחנו סומכים עליכם, הוא מייצג את מיקי גנור, אומר, אנחנו סומכים עליכם בעניין של עבירות המס. שהוא לא עשה. שלא היו. לא, אתם אומרים, לא אני היו, לא בודק, כאילו אין בעיה, כאילו ליאת, כאילו אני מכיר את בעלך מהצופים, עוד מי חיברתי פה, לא, אתה עושה לנו ספוילר. סתם חיברתי את הסיפורים עם זה שתכף. ואז באיזשהו שלב הם מגיעים לעונש המופרך, שלא קשור לשום דבר, של 10 מיליון שקלים קנס ושנת מאסר בפועל, ואז הוא אומר להם, הוא אומר, אני לא אצליח לשכנע אותו בזה. אתם צריכים אתם להגיד לו את זה. ואז הולך ראש יאלק באותה תקופה, מי שאחר כך הפך לראש להב. ומסביר לו עם מעלה גדולה. כן, ואלי זוהר מדבר איתו עם מיקי גנור בטלפון הקווי, מיקי גנור יושב בממ"ד כדי שלא תהיה הקלטה, כי הם לא מקליטים שיחות של עורכי דין ולקוח, אלא אם זה אלוביץ' והבן שלו, ולא ניכנס לזה. ואז הוא מסביר לו שאין מה לעשות, וכדאי, והכל, וזה בטוב, כאילו. ואז נכנס מוטי לוי, שהיה ראש להב עד לא מזמן. ליל הצרחות, מה שנקרא. וצועק עליו צעקות טעימים, והוא אומר לו, זהו, עכשיו או שאתה תחתום, או שאתה הבת שלך. ולמחרת, מיקי גנור בבוקר חותם על ההסכם, מרצונו הטוב והחופשי, אחרי שכל העינויים והכל וזה, ובסוף, זהו, אז זאת העבודה, וצריך לומר עם ניר חפץ. אלי זוהר משכנע את ניר חפץ, שיש סיבה שהוא יהיה עד מדינה עם השיבוש, עם זה שהוא אמר לאלוביץ' למחוק אס-אמסים, איזה קשקוש מקושקש, שלא היה מחזיק מים, קשקוש כמו של ארי יארו, שקיבל את הדין והמשיך עם זה הלאה בחייו, אבל... ושהחוקרים אכלו לו את המוח ואמרו לו, תשמע, עורכי הדין שלך, אלה שלא רוצים שתיכנס לקופסה, זה כמו מנתח, הם באים עם מסור, הם חותכים אותך, הם יהרגו אותך. אתה תגיד לנו תודה אחר כך שהצלנו אותך. כאילו, בתור התרשמות של הבן אדם סביר, שאתה מסתכל על זה, על השירות של אלי זוהר, עורך הדין אלי זוהר, זיכרונו לברכה, עשה ללקוחות שלו, היה שירות יותר טוב ללקוחות או יותר טוב למשטרה? אני אגיד לך, שירות מצוין הוא עשה, השאלה היא מי הלקוחות שלו. אוקיי, זו השאלה. עכשיו, מה אתה חושב? אני חושב שזה כמו עורך דין של הדיירים בעסקת פינוי-בינוי. כשהיזם משלם לו את השכר. זה הכל. הבנתי. ולא בכדי הוא כל הזמן מגיע לשם, ולא בכדי הם דוחפים אליו, ולא בכדי הוא תמיד מוצא איזה עבירות מבוססות שהעורך דין, נגד הלקוח החדש שלו, שהעורך דין הקודם שלו לא ראה אותן. ואני אומר את הדברים די בבירור, אני חושב, עם כל הזהירות והחברי, כאילו, בבירור יש פה שיתוף פעולה של אלי זוהר ואחרים ממשרדו, עם התביעה בתיקי אלפים, רואים את זה ברור, וזה לא רואה סיבה להחביא את זה. זאת אומרת, זה לא משהו שניתן להכחיש. אבל אין שום ספק שאלי זוהר, עורך דין אלי זוהר, זיכרונו לברכה, הוא בן אדם הגון, הוא בעצמו אמר את זה, ואני אראה לך שהוא אומר את זה, ישר והגון. אני מדייק במילה ולא סתם אני אומר. ובדיוק בעניין הזה אנחנו נחזור למשה בדש. בסופו של דבר הם הביאו את פיקנטי לסף פשיטת רגל, והמונה מפרק. פיקנטי פשטה את הרגל. פיקנטי פורקה, למעט חברת האם, החברה היצרנית. אוקיי, אבל כדי שהיא תפורק היה הליך משפטי, וההליך משפטי הזה היה בפני השופטת ורדה אלשיך, שוב השופטת ורדה אלשיך, שאנחנו זוכרים... והיא התתה את הדין לפי כל פרמטר שאפילו היא קבעה. אז היא התתה את הדין, ובסופו של דבר הרוויח אוסם, ופרט מעניין,
אתה טענת שהייתה מיודדת עם אלי זוהר, הטענה היא שאלי זוהר, היא טענה שאלי זוהר אין ניגוד עניינים והיא לא ענתה, דחתה את בקשת הפסלות בגלל שאלי זוהר הוא חבר בעצם של בעלה, יוסף אלשיך. בדיוק. שהוא גם דירקטור באוסם, אני ככה מבין, נכון? אלי זוהר דירקטור באוסם שנים היה, באותה עת, בעת הרלוונטית היה דירקטור באוסם, הוא ועוד אחד מהמשרד שלו, גבי אייק, ובעלה של אלשיך, בגיל 78, באוסם גילו את הכישרון הרב שלו, והוא הפך להיות דירקטור באוסם. אבל זה אחרי הפרשה, זה כבר, בזמן הזה שביקשת פסלות, הבעלה לא היה באוסם, זה היה אלי זוהר. אלי זוהר היה באוסם, והוא מנהל באוסם, והוא חבר של בעלה ושלה. השופטת שיקרה. ורדה אלשיך בסופו של דבר לא סיימה את הכהונה שלה, היא פרשה בגיל 70, אתה זוכר למה? היא סיימה קצת לפני גיל 70, מכיוון שהיא נתפסה בזיוף פרוטוקול על ידי אלעזר גולדברג, מי שהיה נציב קבילות על שופטים. ולמרות הכל... אני אוסיף על זה משהו, כי אנשים חושבים שהיא באמת בגלל זה, בגלל הפרוטוקול. הפרוטוקול לא הספיק. הייתה את התלונה להנהלת בתי המשפט, וגם אז היא לא פרשה, שום דבר לא קרה, וכולם חזרו לשקט, עד שהיא נתפסה בשקר נוסף, שבו היא נכנסה ואמרה כל מיני דברים, ואחר כך שקרה. המבטחים שלה חשפו את האמת על השקרים שהיא שקרה באותו עניין, שהיא נכנסה ובדקה שם נכסים באיזשהו תיק אחר, ורק אחרי הנגלה השנייה היא נפרשה. דרך אגב, זה מעניין שהייתה צריכה מאבטחים. משה עצמו, הוא הקדים אולי את כולם, והוא הגיש תלונה ללהב 433 על זה שהשופטת ורדה אלשיך שקרה, ויש כאן חשד לפלילים. מה קרה עם התלונה הזאת, משה? אין שקרה שיש שם מפורט מאוד עם מסמכים, שהיא קיבלה תמורה על הפסיקות שלה, והכל זה רשימות מוסדיות. האבסורד הכי גדול, ורדה אלשיך, לדוגמה, בעלה כיהן בבנקים, בבנק הבינלאומי, בחברת האם, בשיכון ובינוי, חברת אחות לבנק הפועלים, בעתידים, והיא דנה בתיקים שתמיד יש גם או את הבנק הזה או את הבנק הזה. זה נפלאות דרכי האל, מה שנפלא יותר, שלקראת הפרישה, פרופסור אהרון ברק נתן לה מינוי של סגן נשיא מחוץ לתקן. אם היו עושים את זה בחברת חשמל, בעירייה או במקום אחר, האנשים היו עומדים לדין. אבל כאן זה... מה קרה עם התלונה שלך, אבל בלהב 433, הם התייחסו לזה? קיבלת... בלהב 433, עוד לפני שהיא הגיעה בפקסימיליה, הם הוציאו הודעה שהתלונה נסגרה, ואחרי כמה ימים הגיע גם מכתב. במה שנשלח אותה תלונה ליועץ המשפטי לממשלה, לקח לו שנה עם כל מיני מכתבים שהוצאתי לו, עד שהוא טען שאין תשתית ראייתית, לפתור בחקירה שהוא קיבל חומר, שכל הראיות אלה ראיות מוסדיות. זאת אומרת, אין פה מה לבדוק. היא נתנה לחברת דן, הפכה אותם לחברה בע"מ קואופרטיב, איך שהיא עשתה את זה, בזה הראשון בעלה הפך להיות דירקטור. איך תום דן הגיעו לבעלה ומינו אותו, ברגע שזה הפך מקואופרטיב לדירקטור. וכך עוד דוגמאות. זה באמת, אין סוף צירופי מקרים, אז בואו נדבר רגע על כמה צירופי מקרים. צירופי מקרים, אנחנו מחברים עכשיו דברים שאנחנו יודעים על תיקי נתניהו ונחשפו, בעצם אתה רואה את מפעל הנקניקיות, אז אתה שומע שמות ואתה פתאום... מפעל הנקניקיות הלא שקוף. הלא שקוף, אבל עכשיו הוא נחשף. ואז פתאום כל מיני שמות צצים. אז יש לנו את עורך הדין דוד תדמור, שזוגתו המומחית לניגודי עניינים משמשת במשרד התקשורת בשעה ששניהם היו צריכים לדעת שיש כאן בעיה חמורה מאוד של ניגוד עניינים. אגב, גם בעליון הוא מכוסה. מה זאת אומרת? המינוי האחרון לעליון, של יחיאל כשר. מהמשרד שלו, כן. מהמשרד שלו. כשר. אתה יודע מה, אתה רוצה להגיד משהו על ניגוד עניינים? אתה רוצה להגיד משהו על דוד תדמור? לא.
לא, אני יש ממש- לי מספיק חזיתות פתוחות. יש לנו את אלי זוהר, שהוא אדם מאוד מאוד חביב ומאוד ידידותי היה, זיכרונו לברכה. הוא הוא היה באמת אדם, היה. הוא היה באמת היה. איש של הוא אדם החבר'ה, מאוד חביב, ובאמת אדם יאמר נעים לזכותו הליכות חביב מאוד. וכאלה. חכם וחביב, ו- שנון, הוא היה הרבה הוא דברים מתוך טובים. חוכמה וחביבות וזה, סייע לחברים שלו בפרקליטות, לעזור לנמלים להודות שהם דוב, נכון. שזה הכל מתוך חביבות וכזה. הוא סייע לנמלים לעבור את התהליך ביותר בקל. בקלות, כן. שזה לא יהיה תהליך לא ריכך, נעים. הוא כי אתה ריכך. יודע איך זה בכלא הסובייטי, לפעמים כאילו נכון. המענים הם פשפשים ונוח'בות, ולא נותנים לכם משאף, כן. ומעשנים, וברזלים בגב, וכל הדברים האלה. והוא עושה את זה בנחמדות, כאילו, הוא באמת הקל על נכון. וזה כאילו אפשר לזקוף לזכותו. קיצר את הסבל. אנחנו מגיעים לזה, ואני מזכירה לכם שאהרון ברק פסל 4 פעמים את בקשת הפסלות של משה בדש כנגד השופטת ורדה אלשיך, בשל ההיכרות שבדש התעקש שיש לה עם מנהל אוסם, עורך דין אלי זוהר, זיכרונו לברכה. זו חברות עם הבעל שלה. הרי לפי הלכת השיתוף, אם הוא של בעלה, אז הוא גם שלה, כמו הכסף. רגע, אתה מגלה לנו את ההמשך, לא, אבל בסדר. אבל רק נאמר שאהרון ברק קיבל את הטענה הזו שהוא חבר של בעלה, לא חבר של... זה בכלל לא אלי, זה אליהו. מי מכיר את אליהו? אתה מכיר את עורך הדין אליהו זוהר, מי זה שעזר אליהו? לניר חפץ כאילו הוא הנביא, להתגבר? אני מכיר נביא אליהו, לא מכיר זה. מספר עכשיו- הזוהר. עכשיו כאילו, אנחנו נורא צוחקים, אבל אני רוצה להגיד לכם שכשאני שמעתי את קולו הנחמד והנעים והתרבותי של אלי זוהר, שהוא מסיח על פי תומו. על פי תומו, אני פשוט, משהו נשרף לי במוח. בגלל שכשאנחנו שומעים את כל השחיתויות האלה, יכול להיות שאנחנו מדמיינים לעצמנו שהם נפגשים בכל מיני מקומות סודיים ומתכננים את זה ונזהרים ומפחדים שאף אחד לא... כן, נגיד כמו גדעון סער ואשתו, ואסתר חיות ובעלה, שנפגשים במקום סודי במסעדת יוקרה, בזמן שהוא שר המשפטים והיא ראש הרשות השופטת, אבל זה חזקה עליהם זה שהם, נזקף את יודעת. לטמטום. זה נזקף לטמטום. אני לא חושב שזה טמטום, אבל- אני חושב שזה מכוון, זה כמו יצחק עמית שמגיע לדיוני הוועדה למינוי שופטים, כשדנה במינוי נשיא בית המשפט העליון, ואומרת, שזהו. תתייחסו אליי כמו אל עציץ. אני שכל חושב, הוויכוח שהוא ציץ. אמור, כאילו, לפי שיטת כן. אולי הסניורית. נמשיך להתייחס אליו כמו... וזה חשוב לו, שידעו שהוא עושה את זה. כי זה גם בריונות, זה לא רק ניגוד העניינים. הוא רוצה זה שידעו בריונות. שהוא מצפצף על כולנו. זה הכל, זה מה שחשוב היה לו לומר. שזה הוא בא לשם. אוקיי, אז זה עזות מצח מכוונת, אסטרטגית, ואתה יודע מה, כאילו, יש לי הרבה מאוד מה להגיד על הדברים האלה, אבל אין דבר שיותר מחלחל, כאילו גורם לחלחלה, לדעתי, ואני הייתי מציעה עכשיו להפקה להחליף את הכותרת הזאת ולכתוב איך נשמעת הבנליות של הרוע. עכשיו, מה שנשמיע לכם זה קטע מפברואר 2015 בערך, ששם קוראים את קולו של עורך דין אלי זוהר, זיכרונו לברכה, עוד לפני שהיה זיכרונו לברכה, שהוא מדבר אחרת זה היה קשה. כאילו. על חברתו השופטת ורדה אלשיך, שזה כבר אחרי הכהונה, אחרי שכבר היא פרשה, והיא פרשה אחרי שהתפוצצה כל הפרשה הזאת, זיוף פרוטוקולים, שקרים, תפסו אותה וכל הדברים האלה. ועכשיו אנחנו נשמע איך האנשים האלה, בנחמדות ובתרבותיות, בואו נשמע את ההקלטה. ברשת, בצבע הכסף, רשת ב' 2015. למשל, השופטת אלשיך היא כבר היום לא יושבת בדין, אז קל לי לדבר. היא הייתה חניכה שלי בצופים. אני הופעתי אצלה ואף אחד מאיתנו לא חשב שזו צריכה להיות בעיה, היא פסקה נגדי, היא פסקה בעדי והכל היה בסדר. כי היא אישה הגונה, ואני רואה את עצמי כבן אדם הגון, ובמקום שבו חשבתי שאין לזה טעם, לא עשיתי את זה. מה קרה? התחילו לכתוב שהיא נושאת פנים לכאן, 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 אז החלטנו בינינו, אני לא מופיע אצלך, וזה נגמר העניין. הבנתם? הכל בסדר. אין פה מה לראות.
קודם כל, נכון, היא שיקרה, היא נכון, היא אמרה שהיא לא מכירה אותי, ואנחנו מכירים מהצופים, ושם כנראה הכרתי את בעלה, ונהייתי חבר של בעלה, בצופים. את בעלה השני. את בעלה. את בעלה שיום אחד תכיר. את בעלה שיום אחד תכיר. אז בצופים, שהייתה חניכה שלי, כבר התיידדתי עם בעלה העתידי, שהיא עוד לא הכירה. אז היא כבר לא יושבת בדין. ודרך אגב, הוא יודע למה היא לא יושבת בדין, בגלל שהיא לא יושבת בדין, בגלל שהיא נתפסה על כל כך הרבה פשעים, שהיו מרמזים על זה שהיא לא הגונה. אבל איזה בן אדם ישר לא נתפס בכאלה פשעים של מרמה ורמאויות הם נתפסו במרמה בעודם אנשים ישרים והגונים. בואי, היא לא נתפסה ב10% ממה שהיה שם. באמת, הוא באמת חושב שהוא בן אדם הגון. ושגם היא שכרגע חושף את השקר שלה, היא בן אדם הגון. והם נכון. פעם הוא הופיע לפניה בעודו חבר שלה, ולא חשבו שמשהו לא בסדר. פעם היא פסקה לטובתו, פעם הוא פסק לטובתה, הכל בסדר, מה, אין השאלה, אז למה היית צריכה לשקר? לא, מה שקרה, אנשים התחילו לרנן. באו תלונות, הגיעו תלונות, כל מיני, יש כאן את הבדש הזה, חתיכת נודניק שלא ברא השטן, הוא מגיש את הבקשות פסלות, הוא פונה ל-433, הוא מתלונן. אז אתה יודע מה? כאילו, יש טענות? אז בסדר. אז עכשיו, אחרי שהיא כבר ממילא לא שופטת, אני והיא באופן חברי סיכמנו בינינו שכל זמן שהיא כבר לא שופטת, אז אני לא אופיע בפניה. זה הכל, הכל בסדר. מה יש לראות? נכון. עכשיו, הטון הזה, פשוט שמראה את הזכיחות המטורללת הזאת, שבה הוא בעצם לכאורה מודה בעובדות, אבל הוא לא מוצא בהן אשמה. ועל הדבר הזה, אלה האנשים שאנחנו רוממנו ופיארנו, אלה האנשים שגורמים לכל אחד מאיתנו לשלם הון תועפות על יוקר המחיה, בגלל שאלה האנשים שמחזקים את הקרטלים, אלה האנשים שפועלים למען התאגידים, אלה האנשים שמנסים להפיל את הנבחרים שלכם, בשעה שהנבחרים שלכם לא משחקים את המשחק שלהם, ולא מוכנים למכור אותנו. בדש יטען שגם נתניהו מוכר אותנו, אבל בסדר, אנחנו לא נתווכח על זה. ובזמן הזה, כאילו, הם לא חולפת להם במוח התחושה שאולי הם לא צריכים אפילו לספר. לא, הם מספרים לנו. הם כמו הבדואים. הבדואים עוברים פוליגרף, לכן לא בודקים אותם. אלי זוהר, ורדה אלשיך, וכל אותם שופטים, או יעל וילנר, שהיא אומרת צריך לעזור למונופולים, זה טוב מונופולים, הם היו עוברים פוליגרף על מה שהם עושים שזה דבר תקין. פה מתחילה הבעיה, זו הסיבה גם שהם נאבקים, שהממונה על השופטים יהיה שופט. את עניין כשל השוק, שמסתבר היום שהוא נכון וכל אזרח מרגיש, העליתי כבר ב-97, 98, 2000, 2015, 2010 בבית המשפט העליון, אבל האנשים האלה פעלו במזיד. לא יכול להיות שעד כדי כך ההבנה שלהם תפוקה, שהם לא מבינים שהם נותנים יד למונופולים להמשיך ולשדוד את הציבור. וזה עצוב מאוד. עצוב מאוד שהיום יש אנשים שהביטחון התזונתי שלהם נפגע בצורה חמורה, כי הם לא יכולים לרכוש את מוצרי היסוד שהם חייבים לגוף. אבל זה מה שקורה, שנשיאת בית המשפט העליון מרוויחה פי 2, שופטים מרוויחים פי 2 מאירופה, רמטכ"ל בארץ מרוויח פי 2 מרמטכ"ל ארצות הברית, ואז הם הפכו להיות כולם אספנים של דירות. הם מעלים את יוקר המחיה, ומכיוון שכאן יותר יקר, אז הם מקבלים יותר כסף. התוצאה הסופית, הם מרוויחים כפול. למה שופט בארץ מרוויח כפול מאשר כי יותר יקר, הבמבה יותר יקרה פה. הבמבה יותר יקרה. יש פה טירופים שאני הצבעתי עליהם, היום אנחנו יכולים לראות את זה. מה שאז נראה אולי לא סביר, אבל בסוף הוא סביר מאוד. היום כשל השוק אי אפשר לפתור אותו. לא ניתן לפתור, גם אם יפתחו את השווקים את הכל, כי כשל השוק הוא בין רשתות השיווק, הקמעונאים לבין היצרנים והיבואנים. ולכן
אין דרך כרגע לפתור את כשל השוק, למעט מצב שאם יעמידו לדין את כל החברות האלה, ויחלטו להם את הרכוש על פי חוק. אין דרך אחרת. ומה שאומר פנסיות ברקת, תקציביות, ואנחנו המדינה הכי מתוקנת בעולם. הכי משגשגת בעולם. פנסיות תקציביות, ואת כל מי שפשע לנו, פשוט כאילו לחלט להם את הרכוש. כמו שהם ידעו לחלט לשאול אלוביץ'. שאין אחריות למעשים פה. לא, אנשים לא נושאים באחריות למעשיהם, גם אם מתברר שהם מרמים, גם אם מתברר שהם משקרים, גם אם מתברר שהם שודדים, כל עוד הם מאחורי השריון הציבורי, הם יכולים לפעול נגד הציבור, והם עצמם לעולם לא נפגעים. גם כשהם טועים, הם טועים לטובת הציבור. לגמרי. גם כשהם מרמים, הם מרמים בהגינות. ואנחנו ממשיכים לחיות בדבר הזה, וכל רגע מחדש הם אומרים לנו, אם אין לחם אז תאכלו במבה, שלא עושים. ואנחנו משלמים. אכן כך. משה בדש, תודה רבה לך שהיית איתנו, תודה רבה לעורך דין עידו שיפוני המהמם. אני מזכירה לכם, ב8 במאי, יש מפגש זום רק לחברי הנבחרת, אז תרשמו לנבחרת כדי שתוכלו להיות במפגש הזום של היחידה עם אליהו יוסיאן, ואני נפרדת מכם כרגע, תודה רבה שהייתם איתנו, ואני חוזרת על ההצעה, אם אין לחם, תאכלו במבה, שלא עושים. אנחנו מזמינים אתכם להצטרף ליחידה, להיות חלק מהשותפים שלנו, החברים שלנו, מועדון הצופים שלנו. להכיר אותנו באופן אישי, גם את הצוות שמול המצלמה, גם את הצוות שנמצא מאחורה, את אנשי התוכן שלנו, להגיע לכנסים, מפגשים, להשתתף בקורסים. כל הדברים האלה נגישים ופתוחים לכל מי שמצטרף ליחידה של ערוץ טוב. נבנה ביחד עתיד הרבה יותר טוב למדינת ישראל, ולכן זה מאוד חשוב שלא נשאר רק מאחורי המסכים, אנחנו כאן, אתם שם, להיכנס, להצטרף ליחידה, להצטרף למועדון הזה, זה מאוד חשוב.